בוקר טוב לכולם. שמי אורון גילור, אני מ-SAP. אני אחראי על תחום שנקרא אצלנו Customer Engagement and Commerce. כמה מכם מכירים את SAP? אוקיי, ומה אנחנו הכי טובים בדרך כלל? ב? אוקיי, חשוב לי מאוד להסביר מה אנחנו עושים פה בעולם הזה, כי גם אחרי 3 שנים שאני עדיין בתפקיד הזה, כשאומרים SAP תמיד רואים אותנו כ-ERP, המערכות הכבדות, ולמעשה כשאנחנו היום באים ומציגים היום איפה SAP ברודמפ שלה, אז רוב ההשקעות של SAP היום הם בעולם של ה-Customer Engagement. תכף אני אסביר מה זה מבחינתנו אומר Customer Engagement, לפני שאני רץ עם המצגת, כי בטוח אני לא אספיק ברבע שעה לדבר על הכל, חשוב לי מאוד להבין מה SAP, שאתם תבינו מה SAP עשתה ב3 שנים האחרונות, מעבר לזה שהיא שינתה את כל הרודמפ שלה לכיוון ה-Customer Engagement, עשתה רכישה ענקית של חברת הייבריס, שזה למעשה חברת הקומרס המובילה בעולם, אבל דבר אחד מאוד מאוד חשוב, הנכסים שהיא צברה ב50 שנה האחרונות, בין אם זה דאטאבייסים וריל טיים והנה ומנועי פרדיקטיב, ועוד הרבה הרבה צעצועים יפים ונחמדים, שילבה אותם בכל הפלטפורמות של ה-Customer Engagement, ובעיקר בפלטפורמה של המרקטינג. זה אומר שהיום כשאנחנו אומרים מרקטינג, אני בכלל לא מדבר על סיילוס, אני בכלל לא מדבר על פתרון למרקטינג אוטומיישן, או אינסייט, או סושיאל, או פרדיקטיב, או כל דבר אחר. הכל נמצא באותה פלטפורמה. זה הכל אותה סוויטה במרקטינג, ובטח ובטח היום לכל העולם שנקרא Customer Engagement. כי Customer Engagement זה לא רק מרקטינג, זה קומרס, זה גם בילינג אולי, וזה סיילס, וזה סרוויס, וזו התפיסה שלנו. זאת היום SAP מביאה את כל הפתרונות לכל העולמות, והמטרה שלי להציג לכם רק אולי צ'ופצ'י קטן מתוך הדבר הזה. אין אצלנו חלוקה כמעט לסיילואים, חוץ מהרישוי שתמיד זה יבוא ככה, אבל ברמת המוצר, once אתה על הפלטפורמה, יש לך את הכל. זה מאוד חשוב להגיד. אז איפה אנחנו נמצאים היום? אני אשתף אתכם, איך 10 דקות? נדבר דקה. לא? טוב, איפה אנחנו נמצאים היום, רבות? אני רוצה לשתף אתכם איפה אני נמצא ב3 שנים האחרונות. אני עובר כמעט בכל ארגון אפשרי, בטח ובטח בגדולים, ב-B2B, B2C, Large Enterprise, GB, SME, כמעט אף אחד אין לו אסטרטגיה דיגיטלית. כמעט אף אחד לא מבין, ואני אומר את זה בצער רב, אין מה הבדל בין שיווק לקומרס, למחירות, שלא לדבר, אתה לא מבין מי אחראי, אין תאום, ה-IT אומר משהו אחד, מנהל הכספים אומר משהו אחר, אנשי השיווק בכלל לא יודע איפה הם נמצאים, לכל אחד יש את האג'נדה שלו, וגם כשאתה מבין משהו שקורה בפנים, גם אז כל אחד רץ מסיילות משלו. מאוד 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 קשה להעמיד את כולם על אותה הבנה ארגונית בדיגיטל, איפה כולם נמצאים, ומילה דיגיטל היא מילה נורא יפה, עם מכבסת מילים שכולם משתמשים בה, כשכולם הרימו פה את הידיים, מי בעולם הדיגיטל, אני בטוח ששני אנשים לא מדברים על אותו דבר. בטוח. אין דבר כזה. אוקיי? אז בוא כן נשים את כולם אותו דבר, ואני ארוץ קדימה במצגת, כי עוד שנייה אומר לי דקה, אז אני ארוץ קדימה. אוקיי? רציתי לספר לכם רק משהו קטן אחד, אנקדוטה נורא קטנה, לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל 10 לייקים היום יוצאים פרופיל של לקוח, מה שהיה לנו קיים ב-CRM במשך 10 שנים, כי תמיד ה-CRM מסתכל על מה שמעניין את הארגון ולא באמת מי הלקוח. תחשבו, 10 לייקים, אני יודע מי הלקוח שלי, כמו מערכת CRM של 20 שנה. 70 לייקים, חבר שלי שיושב איתי בחדר 3 שנים ביחד, ואני מכיר את כל מה שהוא חושב עליו ויודע הכל. אשתי, זאת אשתי, חבר'ה. אשתי, אמא שלי, כל אחד ואהבה שלו, אוקיי? תבינו את המשמעות של זה, 300 לייקים, מטורף. אתה בונה פרופיל של לקוח, אתה בונה פרופיל של בן אדם, אוקיי? ואתה פשוט יודע עליו הכל, ובהתאם לזה יודע לסחור ולעשות את העבודה. עכשיו, אני תמיד שואל שאלה, יצא לי בכנס קודם, לשאול מה המטרה של הארגונים שאנחנו עובדים בהם? מי מאמר על תשובה? תנו לי תשובה בנאלית, אני אוהב ועבורים תפתיע אותי. כסף, איזה יופי, איזה מזל.
אז אני אומר משהו אחר, חבר'ה, המטרה של הארגונים שלנו ושלנו בכלל בחיים זה לא כסף. המטרה שלנו זה מידע וידע. התוצר של הידע והמידע שיש לי יביא אותי לכסף. כי אני יכול גם לדעת במה לא להשקיע. אני יודע במה המתחרים שלי חושבים עליו. ואם אני יודע מה X יודע או חושב או מעניין, אני אדע איך להביא ממנו את הכסף. אני אדע איך לעשות את הקמפיין נכון. גם יותר מזה. דיברו פה על קמפיין אוטומיישן ועוד הרבה הרבה דברים בדרך. אני שם רגע את הדברים שבקצה של האוטפוט של התוצרים שלנו, ואם לא יהיה לנו את הידע הזה, ואם לא ננהל את המידע הזה בצורה חכמה, והיום כמות הידע היא מטורפת בכל רגע נתון, במידע סטרימי, מידע סטרקצ'ר, אנסטרקצ'ר, מערכות ERP, מהקופות, מהרשתות החברתיות, פרדיקטיב, אם לא יהיה לי מקום אחד לנהל, להבין, להשיג תובנות מהידע הזה, כל שאר התהליך בשרשרת השיווק לא שווה כלום, כי אני פשוט לא מגיע לבן אדם הנכון, בדרך הנכונה, בערוץ הנכון. וזו התפיסה שלנו. התפיסה שלנו אומרת ככה, תנהל את הנתונים בצורה הכי חכמה שיכולה להיות בעולם, כל השאר יבוא לך כבר בכל הכלים שקיימים, אפילו אם זה חס וחלילה לא כלי שלנו. אוקיי? אז אני מניח שאת המספרים האלו אתם מכירים ושמעתם, ושוב זה מתחבר לאיך היום אני מגיע לנתונים, איזה מהירות היום אני מגיע בכל הערוצים, תראו את המספרים, זה לא נתפס היום. אני בדיוק ניסיתי להסביר לילדים שלי אתמול מה זה הסימון, שברתי את הראש, הם לא הבינו מה זה, הם פשוט לא הבינו מה זה. ושאנו קושרים אותו בסניקרים שלנו, אין, לא עובד היום. בקושי טלפון הם ידעו מה זה. אני ארוץ גם על זה קדימה, נראה לכם מה שהכי חשוב מבחינתי, סטטיסטיקה קצת נחמדה, להערכתי נאמר פה מקודם 50 מערכות שיווק נמצאים בארגון, אני מסכים עם זה לגמרי, בוא נתפשר על 15 לפחות בכל ארגון, ה-15 אלו בטח לא מדברות בינם ובין עצמם, שלא לדבר, שהם לא מדברות עם הקומרס או הסלס או שאר מערכות האחרות, זה מה שקורה, ורוב הארגונים אולי יודעים לבחור באופן נקודתי מוצר best of breed, אבל כמעט אין אף פעם ראייה רוחבית. וזה הפלטפורמה שלנו, כמו שאמרתי, אנחנו שמנו הכל על פלטפורמה אחת, הכל, בין אם זה חיבור למערכות ענן, סתם דוגמה, להתחבר למערכת הרכש שלי, או למערכת ה-HR שלי, לא פחות חשובה, אוקיי, מתחבר למערכת ה-CRM שלי. כי אני רוצה לנהל את כל הנתונים בבת אחת, או מערכת המחירות, או מערכת הייצור שלי, מערכת הייצור, המלאי, חד משמעית היום אותי כאיש שיווק זה מעניין. כי לדעת איפה יש לי חוסרים במלאי, עודפים במלאי, מה אני מייצר, מה המוצרים חדשים, איפה ההזמנות, חלק מאוד מאוד חשוב בארגון, וכל זה יישב על אותה פלטפורמה תמיד. מכירים את הסמל הזה? הבנו מה המטרה, נכון? הכל הולך ביחד. המרקטינג היום נהיה סיילס. אוקיי. לא רק זה, עוד מגמה סתם מעניינת שתדעו, גם הסיילס והסרוויס היום מתערבבים. ולכן אני, למרות שהשקף שלי יפריד בין הפילרים השונים, היום הכל מתערבב ל-Customer Engagement. אני בטוח שעוד לא מעט זמן, בשנים הקרובות, כל התפקידים שלנו השתנו. אנחנו רואים את זה כבר היום. כל נושא השיווק בכלל משתנה לגמרי, בתפיסה, בראייה, ואלו הכלים שצריך לרוץ איתם קדימה. אין דבר כזה שאני מתעסק היום רק בסיילו שלי. אין דבר כזה שאני מבין רק את הצד שלי, ואני לא מבין מה שקורה לי ב-ERP, ולא מבין מה שקורה לי בקומרס, ולא יודע לקשור. דרך אגב, זה נכון לכולם, לא רק לאנשי השיווק. אוקיי? אז זו הפלטפורמה שלנו, ושוב, אני מתנצל, למרות היינג ויאנג, אנחנו, כן, אלו עולמות שאנחנו מטפלים בהם. העולם הראשון זה ליון הנתונים, לא משנה אם זה של הלקוח של המוצר, הוא מתבסס על פלטפורמה של ריל טיים, וביג דאטה, וסטרימינג, והכל, קוראים לה אנה, ובזה אני אומר את זה פעם אחת, אבל זה מאוד חשוב להבין, שאם אין לי מקום לנהל את כל הנתונים בבת אחת, וכשאני אומר מקום לנהל את הנתונים בבת אחת, זה אומר גם לקרוא את המידע מהקופות בזמן אמת, וגם כמובן לקרוא את זה מערכות ה-CRM שלי וה-ERP שלי, ואני שם את הכל על אותו דבר, וכל שאר העולמות, סייל, סרוויס, קומרס, מרקטינג ופילינג, קוראים את הנתונים מאותו מקור מידע אחד יחיד ואמיתי, וזה האמת היחידה של הארגון. הנושא הזה של צ'אנלים מבחינתנו הוא obvious, אנחנו כבר לא מדברים על קרוס צ'אנל, או מולטי צ'אנל, מבחינתנו זה אומני צ'אנל, בהרצאה אחרת נסביר מה מבחינתנו הראייה של אומני צ'אנל, והנה התפיסה של הפלטפורמה שלנו, אוקיי? זה
במילה, בשקף אחד, מה הייבריס, מה סאפ הייבריס מרקטינג עושה. מבחינתנו, לקרוא את כל המידע שקיים בארגון, לא משנה איזה מקור מידע, לא משנה אם זה מערכת סאפ או לא, כל מערכת ERP, גם סיילספורס, לא משנה מה היא. אני יודע לחבר את כולם ב-API, להעלות אותם לדאטאבייס אחד. גם אם המידע סטרקצ'ר או אנסטרקצ'ר, מה היא עושה עכשיו? מה הצ'אטים, איפה היא עשתה קליקים, היא, אוקיי? כל דבר שבא מהרשת החברתית. ומה שיותר חשוב מזה, יש לנו בתוך הפלטפורמה מנוע פרדיקטיב, כולל סנטימנט אנליסיס. אוקיי, אז הנושא הזה שאני מסוגל להבין, לקבל ידע, לקבל תובנות, מה הלקוח רוצה, בעקבות זה לייצר פעילות אישית, ושוב, זה לא משנה אם זה B2B או B2C, אני יודע גם למדוד אותה בזמן אמת, ולתקן ולהתאים את עצמי. הנושא הזה של זמן אמת, בסדר, עשיתי קמפיין, רצתי אותו אחרי חודש, לתקן אותו, לקבל מהחברה תוצאות של הקמפיין, אין שום ערך היום. בטח ב-B2B, שהתהליך, שעד שמקבלים נתונים, וגם אם מוצאים את זה החוצה, ורוב מוצאים את זה החוצה, אין היגיון לחכות חודשיים לתוצאות ולהגיד, רגע, היינו צריכים לעשות ככה, הכל זז בזמן אמת. אז אם היום יש לי את היכולת להריץ את הסייקל הזה אונליין, על אין סוף מידע ורשומות, ובזמן אמת לתקן את הקמפיין שלי, לתקן זה או לשנות את הנתיב שלו ואת הצ'נלים, או להפסיק אותו, או להגדיל אותו, או להוסיף לסגמנטציה עוד נקודות, עוד מיילים, או כל דבר אחר, בזמן אמת מתבצע על הפלטפורמה שלנו. אוקיי? הפלטפורמה כוללת, כמו שאמרתי, את כל המודולים הקטנים, אני לא מתכוון להיכנס לתוך אחד מהם, קחו בחשבון, כל מילה שתזרקו נמצאת כמעט בפנים. אוקיי, מי יותר, מי פחות, הכל על אותה פלטפורמה, עם אותו דאטאבייס, מדברת בינה לבין עצמה, לא צריך לשכפל, לא צריך ממשקים בעולם השיווק, הכל נמצא על אותו אחד. כמובן, היתרון הגדול שלנו, שאם כבר יש ללקוח מערכות ERP שלנו, מערכות שלנו, אז החיבור, האינטגרציה היא נייטיב, אבל גם לעשות API או Web Service למערכות אחרות אין שום בעיה, וכמו שאמרתי, הליבה זה הדאטה מנג'מנט. אוקיי? רציתי פה להיכנס, כמה זמן יש לי? שאני אדע, אין זמן? פחות מדקה. אוקיי, אני רק אגיד, רק דבר אחד בנושא הזה של אתגרים של B2B, כי זו המטרה שלנו. בכל המקומות שאנחנו נכנסים בארגוני B2B, הכאב הכי גדול של השיווק, אמיתי, הוא לא יודע מה התוצרים או מה המסקנות מהפעילות שלו. כולם רוצים להגיע ללקוח הקצה, למרות שהם לא מכירים אותו. אין שום דרך כמעט להגיע, בטח בצורה הנוכחית היום של העבודה. וזה מה שהכי כואב לארגונים. ומה שאנחנו עושים למעשה ביחד, מראים לארגון איך באמצעות הפלטפורמה שלנו, אני יכול לעזור ללקוחות של הלקוחות של הלקוחות שלי, ולא משנה אם אני B2B2C, B2B2C2B, B2M או כל דבר אחר. המטרה שלי בסוף כארגון B2B, זה לוודא שהביזנס שאיתו אני עובד, גם הוא ימכור הלאה כדי שאני אצליח, וגם הוא עושה את פעולות השיווק הלאה כדי שאני אצליח. אז מה שאנחנו עושים למעשה, באמצעות הפלטפורמה שלנו, זה היכולת להביא מידע על הלקוחות, בכל מיני דרכים, בין אם זה מהרשתות חברתיות, וזה אפליקציות, וזה כל מיני ביפרים, ומצלמות, ומידע גאו, וכל הדברים האלו, אל תוך הפלטפורמה שלנו חזרה, כדי שכל התהליכים מפה ואילך, גם של השיווק וגם של הקומרס, יהיו היעילים ביותר. תודה רבה.